שלום וברכה מוריי ורבותיי, כאשר משה יצא לקראת יתרו חותנו בכדי להעביר אותו אל עבר מחנה ישראל, הצטרף אליו אהרון. ומיד הצטרפו גם בניו של אהרון, ומיד הצטרפו 70 הזקנים, ומיד הצטרפו כל עם ישראל. פשוט כולם אמרו, מי רואה אותם יוצאים ואינו יוצא? התברר שהסעודה הפרטית המשפחתית שרצה משה לערוך לחמיו, הפכה לסעודה רבתי שכל עם ישראל היו בה. אבל שם הפסוק אומר שהם ישבו לאכול לחם לפני האלוקים. ויבוא אהרון וכל זקני ישראל לאכול לחם עם חותן משה לפני האלוקים. רק שנייה, מה זאת אומרת לפני האלוקים? האם הסעודה הזו הפכה לפתע פתאום לסעודת מצווה? האם מדובר באיזושהי סעודת שבת או חג? האם מדובר באיזשהו קורבן? בסך הכל סעודה שחתן מכבד את חמיו ועורך לכבודו. כותב רש"י הקדוש במקום, כל מי שנהנה מסעודה שתלמיד חכם שרוי בתוכה, הרי כאילו שהוא אכל בפני הקדוש ברוך הוא. הסעודה הופכת להיות סעודת מצווה, וכמו שלימדו אותנו רבותינו הקדושים בגמרא, כל מי שרוצה לנסח יין על גבי המזבח, ישקה גרונם של תלמידי חכמים יין. אבל רק רגע, על הגמרא במסכת סנהדרין מלמדת אותנו, למה דומה תלמיד חכם כאשר הוא יושב בפני עם הארץ? הוא דומה לכלי של זהב. סח עמו, כלומר, שוחח איתו, דיבר איתו, דומה לכלי כסף. אכל ושתה עמו, דומה לכלי חרס, שכיוון שנשבר, אין לו תקנה. במילים אחרות, מבקשים מהתלמיד חכם שלא לשוחח, וכל שכן וקל וחומר שלא לאכול בפני עם הארץ, כי זה מוריד מערכו הרם, וזה יכול לגרום לו להיות שבור ללא תקנה. אם כך, איך נדרש מאיתנו לאכול יחד עם תלמידי החכמים ולהפך ולהיות כאלו שזוכים ואוכלים לפני השכינה? התשובה היא, תלוי מי העיקר באותה סעודה, תלוי מי העיקר באותה שיחה. אם אתה מגיע לשמוע דרשה מתלמיד חכם והוא משוחח איתך כמי שבא להשפיע עליך, אשריך וזכית. אם אתה מתארח אצלו בסעודה והוא המוביל אותה, אשריך וזכית. אבל אם אתה הוא המוביל, ותלמיד חכם מגיע בכדי לכופף את ראשו בפניך, בפני אותו עם הארץ, הרי שאותו תלמיד חכם הופך ונהיה כלי כסף, ולאחר מכן כלי חרס, שכיוון שנשבר, אין לו תקנה. כולנו מתבטלים לתלמידי חכמים, מגיעים בפניהם כעבד לפני רבו, מעניקים להם את השרביט וזוכים גם לנו וגם להם לרווח והצלה אמיתיים רוחנית וגשמית. ברוכים תהיו.